אם כבד לבבכם כעופרת, אם עוולה בגופכם הנשמה, האזינו לשיר התוצרת, שאבו מתוכו נחמה. זה הדור, דור ימות המשיח, מנמנם ולקום מאחר. הוא זקוק לנביא ומוכיח, ולפחות לשעון מעורר. לעורר אהבה וכבוד וחיבה וקנאה לתוצרת הארץ, לחלב, לחצץ, לעוגות, לריבה, לגבינה מתוצרת הארץ. אם רצית מתוק מסוכר לכבוד חג, לך לבחור מתוצרת הארץ. אם תרצה מר ממוות לטעום אל תדאג, יש מרור מתוצרת הארץ. יש מכל הזמנים, יש מכל המינים, אף כוחות לתוצרת הארץ. אך שומעים יהודים ואינם מבינים, יש מוחות מתוצרת הארץ.